הדוברים של הערב שיקבדו ויעלו לבימה ויתפסו את מקומותיהם. בבקשה, פרופסור רוזנטל, פרופסור אינשקה, דוקטור רוזנטל. מוריי ורבותיי, לעונג ולכבוד לי לפתוח את הערב הזה שבו אנו מתכנסים לציין ולפרסם את הופעתו של ספר יחיד במינו, אוצר כתבי היד התלמודיים מאת יעקב זוסמן ובהשתתפות יואב רוזנטל ואהרון שווקה. לפני שאומר בקיצור מדוע הוא יחיד במינו, נראה לי שכמי שהיה מעורב בהכנת ההתכנסות הזאת, אני חייב הסבר קצר להיעדרותו של מי שהוא לעמיתו של דבר בעל השמחה, הלא הוא פרופסור זוסמן. ובכן, פרופסור זוסמן בחר בעצה עמי להיות עמנו ברוחו בלבד ולא בגופו. אנו מתכנסים כאן לידיעתו והסכמתו השלמה. הוא אפילו מצפה שנספק לו, כשישוב מנסיעתו הנוכחית למדינות הים, הקלטה מוסרטת של התכנסותנו, שתאפשר לו לשמוע את הקולות וגם לראותם. ולענייננו, ולעניינו וייחודו, אדוני הנשיא, בבקשה. ולעניינו וייחודו של הספר, בדברים שאמר פרופסור זוסמן בהרצאה לכבוד השקת האתר אוצר כתבי יד תלמודיים, האתר הופעל מחדש לאחרונה בתוך האתר של הספרייה הלאומית, והוא כולל אפילו את כתב יד ליידן. ובכן, באותה התכנסות שהתקיימה בבית הספרים בט"ו בתמוז תשס"ד, אנו קוראים: העיסוק בכתבי יד הפך כמעט לצעד ראשון בכל טיפול ביקורתי בטקסט התלמודי, אלא שאנו נוטים לשכוח שלא תמיד היה הדבר כך. דברים דומים תוכלו למצוא בפתח הדבר שהודפס באוצר. ברשותכם אומר שהדבר הזה נכון מאוד בכל טיפול ביקורתי בטקסט, יהיה אשר יהיה, אלא שלמין המצאת הדפוס התקדשו הדפוסים של הסוגה הידועה כספרי קודש במידה כזאת שדבק חשד בחשבותו הדתית או הרעיונית של כל מי ששולח ידו בחקר הנוסח שלהם על פי כתבי יד. הלא הספר קדוש הוא, כשלעצמו, ומחמת שקידשו דורות של חכמים, והמדפיס כתב במפורש בשערי ספרו שהספר הוגה בעיון נמרץ וכו', מה לך לבלוש ולחפש טעויות ופגמים? אשאיר לדוברים הערב את הדיון בשינוי שחל בעניין זה ב-150 השנים האחרונות. אומר רק זאת, בין החיבורים השונים שפורסמו על מנת לשמש כלים מועילים בחקר נוסח התלמוד, לא פורסם מעולם כלי משוכלל כמו האוצר המונח עתה לפנינו כלול בהדרו. הקורא עומד משתאה נוכח המאמצים שהושקעו במפעל זה. אנשים רבים השקיעו שנים, ממעט ומהרבה, עד 40 שנה, בהכנת האוצר. רשימת הספריות שנבדקו בכל ארצות תבל ורשימת הספריות לעתים בפינות נידחות על פני כדור הארץ. בסך הכל מכיל האוצר קרוב ל-8,800 איולים ועוד כמה מאות הוספות ותיקונים בסוף כרך ב'. ובכן, כאמור, ספר כזה או זה או כמותו לא פורסם מעולם. ועוד חשוב מזה, ספר כזה או דומה לו לא יפורסם לעולם, משום שבעוד שנה בקירוב, אם ירצה השם, יועלה הספר לאתר פרידברג באופן שיהיה אפשר לעדכנו תמיד בכל זמן שיתגלה קטע או כתב יד שלא היה ידוע. אתן לכם דוגמה שהזכרתיה בהרצאה בערב עיון שנערך לאחרונה לזכרו של ישראל תשמה זיכרונו לברכה. לפני זמן מה נתגלו כתבי יד
יש אומרים בגניזה באפגניסטן, ויש אומרים במקום אחר, ביניהם דף אחד, או אולי יותר, ממשנה מסכת עבודה זרה. הדף נראה עתיק מאוד, ונוסחו מעולה. לכשיתאפשר הדבר, נצרפו אל האוצר. רבים היו העושים במלאכה, ופרופסור זוסמן, בהקדמתו, מנה אותם והודה לכולם. וביום שכזה אפשר לברך ולומר, ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. יש לי הכבוד להזמין עכשיו את נשיא האוניברסיטה העברית, פרופסור מנחם בן ששון. בבקשה. מוריי ורבותיי, מי שיודעים להרצות על תוכנו של הספר הזה, מה שנמצא בין הכריכות של הכרכים השונים, מי שעסק בעבודה הגדולה של כינוסם של הפריטים,